שלום וברוכים השבים לערוץ היוטיוב שלי. אני בר הדדי ואני מאמנת להתמודדות עם חרדה, דיכאון, דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה. והיום בסרטון אני רוצה לדבר על שני מצבים שונים. יש לנו התקף חרדה, ויש מצב של חרדה שהיא מתמשכת, חרדה כללית, שזה לא מגיע בהתקף, אלא זו תחושה של חרדה שנמשכת כמה ימים, ולפעמים גם קשה להרגיע אותה. אז איך מבדילים ביניהן ומה עושים בכל אחד מהמצבים? בסרטון הזה אני עונה על הכל. אז בואו נעשה פתיח קצר ונתחיל. התקף חרדה. הרבה אנשים מכירים. זה מתחיל בדרך כלל, אנחנו כבר מזהים כשזה רק מתחיל, ואז זה מגיע לשיא, לפיק של החרדה, ונרגע. התקף חרדה הוא בדרך כלל עניין של כמה דקות, לפעמים זה יכול להיות שעה, אבל הכי חשוב זה שזה בעצם מגיע, עולה לשיא, ואז יורד. מצד שני, יש לנו מצב של חרדה מתמשכת, חרדה כללית, שאנחנו פשוט מרגישים חרדה והמצב לא זז. כלומר, זה לא עולה לשיא ויורד, אלא זה מצב סטטי של חרדה. במצב הזה אנחנו בדרך כלל נרגיש מאוד מפוחדים, כאילו משהו רק קורה או עומד לקרות. יש אנשים שמתארים את זה כתחושה של מוות שמתמשכת. אנחנו נחוש הרבה בלבול וחוסר ריכוז, אנחנו לא כל כך נרגיש בשליטה, ואנחנו נרגיש את זה כמצב סטטי שנשאר ולא זז. כלומר, הוא לא מגיע לאיזשהו שיא ויורד, יכול להיות שברגעים מסוימים נרגיש את זה חזק יותר, וברגעים מסוימים חלש יותר, אבל זה כל הזמן יימשך. המצב הזה יכול גם להביא לתחושה של ניתוק וריחוף, שנקראת גם מצב של דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה, כלומר ניתוק מעצמי או ניתוק מהמציאות. בדרך כלל זה יכול לשנות מעט את הראייה, כלומר אנחנו אולי נהיה רגישים יותר לאור, או נראה דרך מסך של ערפל. יכול להיות שיעלו כל מיני מחשבות מוזרות וקיומיות שמפקפקות במציאות, או במי אני, וזה בסדר, זה חלק מהתסמינים של התופעה. אם אתם רוצים לדעת יותר על מה זה דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה, יש לזה סרטון נפרד. המצב הזה של החרדה המתמשכת מגיע בדרך כלל מפחד שאנחנו לא יודעים מהו, והוא לא ממוסגר. מה הכוונה? אני אסביר. בהתקף חרדה אנחנו נלחצים ממשהו, זה יכול להיות משהו שאנחנו מודעים אליו או לא, לפעמים אנחנו לא מצפים לזה ופתאום מגיע התקף חרדה, זה בגלל שהתת מודע שלנו זיהה משהו, ואז יגיע התקף. ואנחנו נרגיע את עצמנו תוך כדי, או נימנע מלהלחיץ את עצמנו, ואז זה יגיע לשיא וירד. מצד שני, במצב של חרדה שנמשכת, זה מתחיל מהתקף, אבל במקום להרגיע את עצמנו או להימנע מלחץ, אנחנו דווקא נלחצים יותר מזה. אנחנו נלחצים מהתסמינים, אנחנו מפחדים שאולי קורה לנו משהו רע, שאולי יש לנו בעיה כלשהי, פיזית או נפשית, או שאנחנו מפחדים מהתקף חרדה. ואז במקום להרגיע את עצמנו, או להימנע מלהלחיץ את עצמנו, אנחנו עושים פעולה הפוכה ומתדלקים את החרדה הזו. אנחנו גורמים לה להימשך. לפעמים אנשים חווים התקף חרדה, ואחרי ההתקף הם מרגישים את החרדה הזו שנמשכת, כי הם לא מבינים למה הם קיבלו את ההתקף חרדה הזה. איך הם יודעים שהוא לא יבוא יותר, ומה הם עושים אם הוא יגיע שוב. ואז החרדה נשארת, כי הם במעין כוננות שלא יבוא ההתקף. זה קצת כמו לראות סרט אימה, ואז יש את המוזיקת רקע הזו שמזהירה אותנו שמשהו מתקרב, שמשהו רע עומד לקרות, ואז אנחנו מקובצים ובמתח ובכוננות כזו לקראת הדבר הזה שיקפוץ ויפחיד אותנו. אז זו התחושה, ובצדק, כי מישהו חווה התקף חרדה גדול פעם ראשונה, והוא לא יודע מה זה בעצם או מה הוא יכול לעשות, אז הוא מרגיש שההתקף חרדה יותר גדול ממנו, יותר חזק ומפחיד. והוא מרגיש שאין לו איך להתמודד איתו, אז הוא מפחד, כי הוא מאוים. שמא יגיע ההתקף חרדה הזה שוב. עכשיו, מה זה בעצם חרדה? זה מצב שבו המוח מאתר סכנה ומשחרר כמות מאוד גדולה של אדרנלין לגוף, כדי שנוכל להילחם עם הסכנה הזו. וכשהוא רואה שאין סכנה, הוא מפסיק את השחרור של האדרנלין. אז אנחנו מגיעים לשיא של החרדה, כי יש לנו הרבה אדרנלין בגוף, ולאט לאט האדרנלין הזה מתפרק, ואנחנו חוזרים לעצמנו וחוזרים להרגיש רגיל.
כשאנחנו מלחצים את עצמנו, או מרגישים לחץ, אנחנו בעצם אומרים למוח שיש עדיין סכנה. אז הוא ממשיך לשחרר את האדרנלין. אז נמשכים התסמינים. וברגע שאנחנו נדע שאין סכנה, ונסביר את זה למוח שלנו, אז גם התסמינים ייעלמו והאדרנלין יפסיק. אז איך אנחנו עושים את זה? איך אנחנו אומרים למוח שלנו שאין סכנה? בואו נתחיל עם הקל יותר. במצב של התקף אנחנו נרגעים. מרפים את השרירים, לוקחים נשימות עמוקות, אומרים לעצמנו שהכל בסדר, ונותנים פשוט לאדרנלין הזה להתפרק חזרה. אפשר לקחת כמה דקות לבד או לדבר עם מישהו, התעסקות בהסחת דעת עוזרת לזה, ויש לי עוד מגוון של טיפים בערוץ, כנסו לפלייליסט בנושא חרדות ותמצאו שם. מצד שני, יש את החרדה המתמשכת, שזה מצב יותר מורכב. בגדול, אם אתם לוקחים כדורים ויש לכם כדור הרגעה, לפעמים זה עדיף במצב כזה. עוד אפשרות זה לעשות ספורט ומדיטציה. וכמובן, חשוב מאוד לישון טוב, כי ברגע שאנחנו עייפים, זה מגביר את החרדה. אבל צריך להבין מאיפה הפחד מגיע. מה מפחיד כל כך? ולפתור את הפחד הזה. אם אתם יודעים מה מפחיד אתכם, מעולה. אם לא, זה לגמרי בסדר. העניין שהרבה פעמים קשה לפתור את זה לבד, וצריך ללכת לאיש מקצוע כדי לפתור את זה, כדי לפתור את הפחד הזה. ברוב הפעמים זה פחד לא הגיוני, או שהתגובה לא פרופורציונלית לפחד, כי התגובה של החרדה זה תגובה של סכנת חיים. ואתם לא באמת בסכנת חיים. מצב שמצריח מהמוח להגיב בצורה כזו. אבל אתם צריכים באמת להבין את זה. בגלל זה עושים טיפולי שיחה. כדי לאתר את הפחד ולפתור אותו. וכשאתם תבינו שהמצב הזה לא מסוכן בכלל וגם לא מפחיד, אז אתם תרגישו הרבה יותר חזקים מול הפחד הזה. בין אם הפחד הוא פחד מהתקף חרדה או מסיטואציה מסוימת. זה מצב שמגיע כי אתם מרגישים לא בטוחים. כלומר, not safe. ועד שלא תרגישו בטוחים, כנראה שתחוו את התחושות האלה. אם אתם רוצים להתעדכן בתכנים נוספים בנושא חרדה, דיכאון, דפרסונליזציה ודה-ריאליזציה, לחצו הירשם כמנוי. כל יום שני עולה סרטון חדש בערוץ. אם הסרטון הזה עזר לכם, לחצו לייק כדי שהוא יוכל לעזור גם לאחרים, ואני מזמינה אתכם להגיב ולפרגן. יאללה, אז נראה אתכם בסרטון הבא. ביי!